בכל מה שקשור לחוזים, גם אני הייתי פעם מהאלה שחותמים בלי לקרוא. פוליסת ביטוח חופשי חותמת, גם ככה מלא אותיות קטנות למי יש כוח לקרוא. והיום, היום אני כבר ממש קרצייה, כזאת שקוראת כל מסמך שחותמת עליו. חוזים להזמנת עבודה, חוזים מול ועד הבית, טופס של טיול שנתי, הצהרת בריאות. תקריא בבית, מודי. הכל אני קוראת בלי לפספס מילה. תבינו, כל מה שאתם חותמים עליו הוא מסמך משפטי שמחייב אתכם החל מאותו רגע. ובהרבה מאוד חוזים כאלה יש כל מיני מוקשים, כל מיני סעיפים בעייתיים שאתם אפילו לא מודעים אליהם. קחו למשל את חוזה השכירות שלכם. כמעט תמיד יהיו בו סעיפים ותתי סעיפים שעלולים להכניס אתכם לבעיות מול בעל הדירה ולהביא בהמשך לניהול הליך משפטי, להרבה עצבים ולבזבוז של כסף. צריכים דוגמה? בבקשה. קחו את הסעיף המוכר, הסוחר בדק את הדירה ומצא אותה מתאימה וראויה. מה זה בעצם אומר? מצא אותה מתאימה וראויה? בדקתם מאחורי הארונות? הכנסתם מצלמה זהירה לחור של הכיור באמבטיה? הרי ברור שקיימים ליקויים שלא ראיתם או שלא יכולתם לראות. נעים מאוד, מנש. דייר משנה. מה עושים במקרה כזה? עוד לפני שחותמים, מבקשים מבעל הדירה להוסיף את המשפט למעט מום או בליי נסתרים. ככה תהיו מוגנים במקרה שיצוץ משהו שלא ראיתם במבט ראשון, למרות שהוא היה שם קודם. דוגמה נוספת, בעלי דירות נוהגים לציין בחוזה שהסוחר מתחייב להחזיר את הנכס כפי שקיבל אותו. פה כדאי להוסיף את המשפט למעט בליי סביר שנובע משימוש מושכל בנכס. שהרי אתם תגורו בדירה למשך תקופה, מן הסתם ייווצר בליי בזמן הזה, נכון? לפחות שלא יפילו עליכם את עלות השיפוץ ביציאה מהדירה. וקבלו עוד שדרוג קטן שיחסוך לכם הרבה. ציינו בחוזה מועד לתיקון קלקולים דחופים, כדי שלא תתקעו בלי בוילר בחורף או בלי מזגן בקיץ. אמנם חוק שכירות הוגנת, שזה חלק מחוק השכירות והשאילה, קובע מועדים לתיקון קלקולים, אבל כדאי שתבהירו את הנקודה הזאת גם בחוזה, כדי שיהיה ברור לכולם, בתוך כמה ימים המזכיר צריך לתקן לכם את הדוד בחורף, ושהוא לא יגיד לכם, מה הבעיה? תרתיחי קומקום ותמלאי אמבטיה. זה סיפור אמיתי אגב, מהחיים שלי. הייתי עם תינוק בן 4 חודשים. בסוף, המזכיר באמת תיקן את הדוד, אבל אם זה היה מראש מצוין בחוזה, כל הוויכוח היה נחסך. נכון שהרבה פעמים יש פערי כוחות בין בעלי דירות לסוחרים, ועדיין יש סעיפים נפוצים ששווה לנסות להכניס לחוזה, וזה בסדר לדרוש ולעמוד על שלכם. ברוב המקרים, אם הבקשה שלכם לגיטימית, הצד השני יכול לקבל אותה, כמו שהיא או בשינוי קל, שזה עדיין עדיף מאשר לחתום על חוזה as is. ריבי, סעיף 3-4 בחוזה, סויה. חלב סויה לקנות. לא מתחשבים, באמת. שורה התחתונה, ברגע שתהיו מודעים לזכויות שלכם ותדעו מה מותר ומה אסור, יפחת הסיכוי שאנשים ינצלו את התמימות שלכם כדי להזכיר לכם דירת 3 חדרים, מקסימה, מוארת, משופצת, עם מקלחון במטבח. שזה אגב לא חוקי. רוצים לקרוא עוד על הזכויות שלכם כסוחרים? חפשו את חוק השכירות והשאילה, יש שם פרק שלם שמוקדש כולו לזכויות שלכם כסוחרי דירות מגורים. אגב, הטיפים שנתתי לכם כאן זה לא חלק מהחוק הזה, אלא חלק מהפרקטיקה המשפטית, היכולת שלכם לנהל מסע ומתן מול הצד השני ולשפר את המצב שלכם. זה לגמרי אפשרי וזה בידיים שלכם. ותזכרו, מה שסיפרתי פה הוא לא ייעוץ משפטי, אלא מידע כללי בלבד.